מה... טוב, בוא נעשה סדר בעניין, אתה יודע, תמיד שואלים אותי, ותמיד תמיד אני צריך להתחיל בנושא הזה. אין דבר כזה כוחות הטבעיים, אין, לא לי, לא לאחרים, לא לרבנים, צדיקים, כל מיני קדוש, אין דבר הזה, זאת אומרת, זה לא קיים. אני יכול בתאים הנכונים לייצר את כל אחד מהמצבים האלה, להראות שכל המצבים האלה זה מצבים שכולנו יכולים להגיע אליהם בצורות שונות. אז מה, התאמנת עליהם? אתה מתאמן לזה, אתה מתאמן לזה, אתה מתאמן איך להגיע לזה, איך לגרום לך להשפיע, איך לגרום לך לחשוב את מה שאני חושב, איך לדעת מספרים, אפשר ללמוד את הכל, זאת אומרת, זה הכל בר למידה. זה שילוב נורא מוזר של שפת גוף, אינטואיציה, קסמים, שומנשיפ, אין לזה בדיוק מילה בעברית, השפעה, כל מיני גורמים יחד, זיכרון. מה הזיכרון? אינטואיציה. הזיכרון שלך יותר טוב משני? לא, מה אמרתי עכשיו? לא. אני לא זוכר. עשיתי את זה. אני ניכנס! ניכנס! היי. היי, שב כאן. בבקשה. אתה סובל מדיכאון? אני אקח כיסא מכאן. למה יש שם נמר? אי אפשר לדעת מתי נצטרך אותו. בוא, בוא לאיזמרלדינה. איזמרלדינה, אני... הנה. כל כך עצוב. אל תאמר לי כלום, הכל הקלפים יספרו לי. התלוי. הראש הקרות. המגפה. הילד היתום. בלי הכסף. בתוך אמבט של דם. תראה, אין סיבה להילחץ. לא, אני לא נלחץ. תגמעיד לך פנים. ראה, הדיכאון שלך יוכל להיפטר. פתאום אני מבינה איך ייכנס הנמר לתמונה. לא, לא, אבל אני רוצה להישאר חי. זה היה כל העניין. מה את רואה? את רואה משהו? אני כאן. אבא שלך. נכון. יש לך אבא. כן. ואתה לפעמים בבוקר עייף. עייף. לפעמים שאתה קם ישר יש לך פיפי. ישר. איך שאני קם. זה אפילו לא... פתאום אתה ניגש לשירותים. נכון. ובגלל שהוא עוד קצת קשיח, הוא לא כל כך יוצא לך. לא, לא יוצא. אני אקר לך ולא נעים, לא נעים. ואז פתאום ש... אתה תיאבק בנמר! להיאבק? מה, עם הידיים? אני זקוקה לאדם שידחוף את ראשו לפה הנמר. אוקיי, אני מקווה שאני... נזמרל את הקראפי. לא, נימר, אתה יכול להמשיך עם השיפוץ, עברתי למר. זמרלדינה, זמרלדינה אני מוכן. אני מוכן להיאבק בנמר. אבל בתנאי. זה מהסאונד, אני נכנסתי לעניין, אין איזה קטע עכשיו. אוקיי, אבל בתנאי. באיזה תנאי? באיזה תנאי? בתנאי שאני אשאר חי. בסדר? הקלפים יגידו לך. כן, כן, האיש התלוי, מה זה עם הכסף, עם הבת דם. לא. הטלף הגרות, הראש. לא, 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 לא. עוד קלף אחד, שלפנו רק חמישה, השישי הוא קלף המזל שלך. אתה צריך לבחור את זה? תראה אם אני כבר עומדת כמו מניפה, תניח. רגע, אני צריך להתרכז. אני אישה מבוגרת אגב שלי, הוא לא אלסטי כפעם. אוקיי, בחרתי. אוי, רגע, מה זה? אסלם. מה זה אומר? אוי, שוב פעם רציתי את הצעקי, רגע, שנייה.